קול אחר. שלום עמרי. אהלן, מה נשמע? מה קורה? איפה אנחנו תופסים אותך? בבית. כן? עמרי, תגיד לי, בן כמה אתה? אני בן 19. ומאיפה? מרעננה. אוקיי, ואיזה שיר אתה רוצה להקדיש ולמי? אני הייתי רוצה להקדיש את השיר לובסיק לעדן לוריה. עדן לוריה שהיא בשבילך? היא הבן אדם הכי קרוב לי בחיים, מאוד אוהב אותה. באמת? אז בוא קצת נפדח אתכם, בוא תספר לי משהו שאף אחד לא יודע על עדן פה בשידור. על עדן? וואי. טוב, אז אני יודע, לעדן יש איזשהו פחד מאוד גדול שהיא לא מספרת להרבה אנשים. עדן מפחדת מרכבות. מרכבות? מה, רכבות ערים או רכבות בכללי? לא, רכבות. רכבות רגילות, רכבות נוסעים, כל סוגי הרכבות. וזה בעייתי עבורה כי היא חיילת. אז כל פעם שהיא צריכה לתפוס רכבת, היא ממש מתקשרת אליי, היא אומרת, וואי וואי, אני צריכה לתפוס רכבת. גדול. זה פחד מאוד גדול שלה. יפה, יפה. אז בוא עכשיו נשאל אותך שאלה אחת עליך, בספונטני תזרוק לי ישר. יש לך דקה אחת לחיות, מה הדבר האחרון שהיית עושה? דבר אחד, לפני שאתה מת. תמיד תהיתי לעצמי איך זה לגנוב אוטו, כמו ב-GTA. גדול. זה מה שהיית עושה בדקה האחרונה שלך? נראה לי אם דקה האחרונה הייתי גונב איזשהו אוטו, וכן. גדול, עמרי. יפה מאוד. אז עמרי, אנחנו נקדיש ביחד את השיר לעדן לוריה, כמו שציינת, Love Sick של מורה מסה. אחלה, תודה רבה. קול אחר.